יונה הנביא, כתבה ריקי זקן. יונה בן אמיתי, מבטן הדגה יצא חי. יונה הנביא שלחו אלוקים לנינווה העיר. על מנת להזהיר את תושבי העיר. שישובו ממעשיהם הרעים, ויסלח להם אלוקים. ויונה לא רצה בשליחות האל, וברח יונה אל עיר אחרת. על אונייה עלה יונה, ובה הרוח וסערה אל הים. האונייה התנדנדה בסערה כמעט ונשברה, ויונה על האונייה נרדם. באו אליו כולם, קום, התעורר, מפני מי אתה בורח? ספר לנו, ספר. וענה יונה, אני בורח מפני אלוקי ישראל, עושה השמיים והארץ. אוי לך, יונה בן אמיתי, כי בגללך מהאונייה לא יצא אחד חי. אמר להם יונה, סעוני, עטילוני אל הים, ותשקוט השערה. חתרו האנשים, ניסו לשוב אל העיר, חתרו אל יבשה, אך הים גאו, גאה וגאה. ובלי ברירה את יונה נשאו, ואל המצולה את אילוהו. ועמד הים מזעפו, ואין שערה עוד. יונה נבלע במצולה, בבטן דגה גדולה, ויונה נשא תפילה. שלושה ימים היה יונה הנביא בבטן הדגה מתפלל לאלוקים. ויונה בן אמיתי מבטן הדגה יצא חי.